שבת שלום, אני מאוד מתרגש להיות איתכם לחזור לשבי ציון בשבילי זה תמיד אני מרגיש בבית והיום אני רוצה לדבר על נושא שזה קשור לתקופה שאנחנו И сегодня я хочу поговорить на такую тему, которая связана с этим периодом, через который мы все проходим. И это то слово, которое, в котором я лично сам тоже нуждаюсь. неплохо неплохо продолжать быть в одобрении. יופי. ואנחנו רוצים להתרכז על שלוש אמירות בתנ״ך. יחד שושטוב מי ספקוסירה ולסנא פטרוך איזסקניה איזטנאכה. הראשונה היא על ידי דוד. פירבו מוסל ויסקו זלצייר דוד. והתחזק דוד Написано, что укрепился Давид в Господе Боге Своем. И второе от пророка Ионы. Говорил, как то сказал, я в скорби своей возвал. И третье сказанное было самим Господом Иешуа. Сказал сказал ему, который сказал, претерпевший до конца спасется. Я хочу сейчас помолиться и попросить Духа Святого, чтобы Он понял нам, помог нам понять и просто принять внутрь это Слово. אדוננו ואלוהי אבותינו, אנחנו מתפללים בשם ישוע. אתה מכיר אותנו טוב טוב. אתה יודע את המחשבות שלנו. אתה יודע את ההרגשות שלנו. אתה רואה הכל שאנחנו עוברים. ולכן אנחנו מתקרבים אליך. Поэтому мы приближаемся к Тебе цорех, во время нужды для того, чтобы получить Твою милость. Не только удержаться, ле ле но действительно принести Тебе плод. Это не простое время, но это важное время. Помоги нам увидеть возможности. И не только печаль. תודה, תודה תודה. אז כתוב במשלי התרפית <תודה> ביום צרה צר כוחך במילים אחרות <תודה> אם אתה נכשל בזמן קשה אז כמה קטן הכוח שלך נפיסנה שתו דרוגים מסלבאמי, אתה רוצה להגיד לי לא איפה זה? לא משנה, את יכולה... שתו יש לי... כשיש זמן есть, קשה... כתבתי ברכו שלוש שנים אברמי. ואתה לא מחזיק מעמד. Не, uh, время, כמה קטן הכוח שלך או שלך. То יופי. אז קודם כל, מה שדוד אמר. איתו שתוס קזל דוד. אנחנו קוראים משמואל א', פרק ל', פרק שלושים, שמואל א', פרק שלושים ופסוק שש. ואנחנו יודעים שבזמן זה, הפלישתים הם גנבו לדוד כל ה... כל העיר, כל הכפר של זיקלג. פיליסטימלני, זכוותילי, ודוד הצלע, ודירבניו. המשפחות, כל הנשים והילדים. פסיח, פסיסימי סטווה, פסיח, זבראלי ג'יינשן, היה פשוט אסון. פרוסט הסלושי, היה קטסטרופה. הוא היה שם עם הגיבורים במלחמה. דוד וול סבייו וינוס סביימי אבל כשהוא חזר הביתה הכל היה חרוס домой, ואז אנחנו קוראים ומגיעים לפסוק הזה ותצר לדוד מאוד כי אמרו העם לסקלו כי מרה נפש כל העם איש על בניו ועל בנותיו Ваит хазек, о Авал, Давид, ба Адонай Давид сильно был смущен, так как народ хотел побить его камнями, ибо скорбел душой весь народ, каждый сыновья своих и дочерях своих. Но Давид укрепился надеждой на Господа Бога своего. Здесь есть что-то, что нам очень подходит в эти дни. Когда Давид мог впасть в отчаяние и в депрессию, но он укрепился, написано. Он в свою силу взял от Бога. כי כתוב ויתחזק דוד באדוני אלוהיו. נפיסה נא אוקריפילסה ונדיג' דנא גוספא דבוגס ויבו. זה מסר חזק בשבילנו עכשיו. את האוצ'ין סילנה סלובה לנאסי צ'אס. ואני רוצה לשאול איך הוא יתחזק. יחד שוס בשבילי התשובה היא די פשוטה. דרך חלל והודיה. через прославление и благодарение. Через провозглашение своей веры в Бога. Он фокус перенес от себя на Бога. От тех печалей, которые были перенесены. כי הכוח והחוזק זה אצל אדוני, זה לא אצל דוד ולא אצלי. בעצם בספר טילים אנחנו רואים את המילה עוז או כוח או חוזק Мы где-то 70 раз встречаем слово «сила» или «крепость» или «помощь». Мы можем сказать, что Давид был автором практически 50% כי הוא אמר אלוהים מחזק אותי. אתה הכוח שלי. ואני חושב שזה בדיוק מה שאני חייב להכריז עכשיו. כי לפעמים בימים האלה אני, אני נופל. פתאום שתהיין הגדף, תקי פיריוד ז'יזני, יטוז ופאדל. לא לתוך איזה מין חטא או בור עמוק. ניאפקו כותגריחי לידו בו קוים. אבל פשוט להרגשה, אני לא יודע מה לעשות. נו פרוס תאומיה בוריבא יטקו כות שוסטו כדאי נזנה שתור נטלת. מה שקורה בעולם זה כל כך רציני וקשה ואני קטן. То, что происходит в мире, это настолько серьезно, это что-то такое огромное, я такой маленький. Давайте мы откроем только два э, стиха из псалмов для того, чтобы понять, как Давид это делал. פתמושת הבוכו, צ'ידא אדנאם פרימיר. אז בתהילים י"ח, תהילים שמונה עשרה, ופסלמי וסמנצתם, אנחנו קוראים פסוקים שתיים ושלוש. מי צ'תאים פטרו יתרית הסטיך. ויאמר אל חמך אדוני חזקי, אדוני סלעי ומצודתי ומפלתי עלי צורי, אך עשה בו מגני וקרן ישעי משגבי. На русском это 17 псалом, и здесь посук Штайм. Зе арох. Кен, кен. «Возлюблю тебя, Господи, крепость моя, Господь, твердыня моя и прибежище мое, Избавитель мой, Бог мой, скала моя, На него я уповаю, щит мой, рог спасения моего и убежище мое». הוא יתעודד דרך אדוני. Он получил свое ободрение через Бога. <р Guerra> Когда он разговаривал с Господом, <река> он начал возвеличивать и прославлять Бога, кто Он для него. Я только читаю эти слова и давая вам это учение, я уже ободряюсь. Мы говорим сейчас про духовное лекарство.

Может быть, он просто находился в отчаянии, в этой депрессии, во всей этой грязи. Если бы он так поступал, он не смог бы возвратить все семьи, которые были уведены в плен. Люди готовы были побить его камнями. Но то, что произошло, как результат того, что Давид вопросил Бога, он преуспел, он возвратил эти семьи. здесь есть пример для нас. Без того, что мы обратимся к Богу, нет изменений. יש לי מייאז הקרבה, יש סם סיבה? בתוך כל המחשבות השליליות יש לי כפיים סבאיים כל הספקות ותסכול על המצב и и, uh, שום דבר לא ישתנה אבל אלוהים קורא לי לעשות מה שדוד עשה. הבן אדם השני זה יונה. אנחנו יודעים שכתוצאה מהאי צייתנות שלו. אז אלוהים הכין דג בשבילו. Бог приготовил большую рыбу для него, <говорит> не просто рыбу, а кита огромного. Для того, чтобы этот кит поглотил его. <говорит> Но в чреве этого кита. קשה לי לדמיין מצב יותר קשה. Мне, говоря, ситуацию, זה, быть... זה, היה... זה היה בית כלא חבל על הזמן. לא היה מפתח לבית כלא הזה. אז עכשיו אנחנו רוצים ללכת לספר יונה, פרק שתיים. ועוד פעם, אנחנו מקבלים דוגמה. הפתקים מפלוצ'יים פרימר. לא מפני שחטאנו או שברחנו מאלוהים כמו יונה. נהי פתמושתא מושג ראשי לילי קקאונה ובז'אל לאטבוגה. אבל כשקראתי את זה אני הרגשתי את ההגבלה למצב שלנו. נו כדאי יא פרשיטל את מייסטה פיסניה יא פשוטל פרלל קנשמו... יוליה, לא חשבתי על זה אבל זה ממש בידוד יונה היה בקוורנטין. נכון, נכון. יונה וטוברימה ביל פרוסטן וקרנטיני וז'סטצ'יישם. יותר גרוע מהבידוד שלהם. למנוגה חוז'ת שאין טוד קרנטין וכתור מנכדי לפסוקים את אברימה. אוקיי, פסוקים שתיים ושלוש. ההפטרה הגלווה, פטרו יתרי תזתיחי. כן, בספר יונה, פרק שתיים. ויתפלל יונה אל אדוני אלוהיו ממאי הדגה. ויאמר קראתי מצרה לי И помолился он о Господу Богу своему из чрева кита, и сказал, Господу возвал я в скорби моей, и услышал меня из чрева преисподней, и возопил и услышал голос мой. Что он сделал? Очень просто. Он помолился и возвал Господу. Ву, айя, и как я сказал, он был в состоянии намного худшим, чем наше сегодняшнее состояние. И, И я хочу сказать вам, возлюбленные, я не преуменьшаю э, то состояние тяжелое, в котором некоторые из нас находятся. Но Бог э, ободряет меня через пример Ионы. יונה קרא מ-A, כאילו מהבטן של הדג. מיונה וזוול הסתריה בכיתה. מבטן שאול, הוא אמר. נפיסה אה, נא איז פריספודניק. כאילו, אי אפשר לדמיין מה זה איכסה. שחור, חשוך וכל מיני כזה כימיה של הבטן של הדג. Uh, просто представьте себе, реально находиться в чреве кита темно, страшно, противно, воняет. Он назвал это место, сравнил место при изподней. И написано, и услышал ты голос мой. Chavre, Бог слышит ваш голос. און פריסלו שווייצא, און שדוד. ובמיוחד עכשיו! ודרך אגב זה הזמן להתכונן, הזמן להתרגל и это время когда мы можем вести себе это в привычку вызывать к Богу потому что мы чувствуем что это только начало э, схваток рождения для всего мира это время когда мы можем искать Бога алав, когда мы можем приблизиться к Нему и излить наши сердце это не то, что мы сейчас перед Богом такими красивыми словами будем разговаривать. Я не говорю о религиозными молитвах. Я говорю то, что у меня в сердце. Если я хочу позвать, то я говорю, как есть. Отец мой, мне тяжело, я не знаю, что мне делать. Возможно, не дай Бог, недостаточно еды, чтобы накормить детей. Где моя работа? И куда двигается мое будущее? Скажи все ему. Излей свое сердце. Он уже знает, что есть внутри. Это то, что сделал Иона. אי בפסוק חמש, אך אוסיף להביט אל היכל קודשך. אני מסתכל אל היכל קודשך, אנחנו באותו פרק, פרק שתיים. אוקיי, נפיסנא אדנק היה פת וביזו שביתו איחרם תבואי. יפה. זה מזכיר לי על משהו באל העברים. איתא נפמינא את מני איזקניגי עבריהם. בברית החדשה. בנועם זוויתי. באל העברים, פרק שתים עשרה. (אומר בערבית: אף כניגי כתוב בדיוק על זה להסתכל להביט אל ישוע. (אומר בערבית: נא פיסא נא לסמטרית נא ישוע). ואפילו התיאור פה זה ממש מתאים למצב שלנו היום. את את נא כל המעמסה וגם את החטא הלוכד על נקלה ובסבלנות נרוצה את המרוץ הערוך לפנינו בהביתנו אל ישוע. זה פסוק אחד וקצת מפסוק שניים. אוקיי. בסימוי מי יבחרו סיבית הכו אובלוקה סווידטי לי סוורג נמסיביה פסקי ברמיה איזה פינה שנסגרך אסתרפני אמבודים פרחדית предлежащее нам поприще, взирая на начальника и совершителя веры Ишуа. Аллилуйя. Как мы можем ободриться и укрепиться? Когда мы смотрим на него, и на его страдания на кресте, и также на его воскресение из мертвых. לא רק להסתכל אחורה אלא לעתיד וזו הדוגמה השלישית שלנו היום מה ישוע אומר לנו על אחרית הימים? אני פשוט רוצה להוסיף לגבי יונה כשהוא היה מתוך הדג עם עצות מסביב

הצרות שלו, זה גם חשוב לנו לא לשכוח, לא לשכוח את אלוהים באמצע כל הקשיים והאתגרים. (אומר בערבית: נאם וג'נא נזבית ואיברים אנשיך סלוז'נסטים, נאם וג'נא נזבית בוגי). שתיים? כן, פרק שתיים ופסוק שמונה. (אומר בערבית: во мне כדאי моя, я вспомнила Господи, и לגוספתי моя дошла до Тебя, до Храма Святого Твоего. יפה. ובסוף הוא הודה לאלוהים. В конце концов, Он благодарил Бога. Он сказал, Господь, я благодарю Тебя, что Ты слышишь меня. Я хочу свои обеды исполнить перед тобой. То, что я не сделал в прошлом, сейчас я собираюсь это завершить. Я обещаю тебе идти твоим путем. И в это время я слышу, как Бог говорит ко мне. Эйтан. אל תסתכל לימין או לשמאל. איתן, נסמטרינה פראה אלין הלב. תסתכל עליי. סמטרינה מיניה. אני אדריך אותך. יאבו דו וסטיטי בה. אל תבלבל עם כל השטויות מסביבך. נינוז'נה שטופטי ספוטל סס... אל תשכח אותי. נזבות מיניה. אני אלוהיך. אני תקוותיך. אני יכול להושיע אותך בכל מצב. יאמו גוס פסטיטי בה אז בסוף, אנחנו דיברנו על דוד, שהוא יתחזק באדוני, דיברנו על יונה, שהוא התפלל וקרא ואלוהים ענה לו, מתוך המקום החשוך. עכשיו אנחנו רוצים לשמוע את המילים של ישוע במתי. בבשורת מתי, פרק 24 ישוע עונה לשאלה הזאת איך אנחנו יכולים לדעת שאנחנו נכנסים לאחרית הימים מה נעשה? מה אנחנו יכולים לעשות? אז אני רואה באמצע כל התשובה שלו שלושה פסוקים מאוד חשובים והנה האמירה השלישית שלנו מפסוק 12 ומאחר שתרבה ההפקרות, זאת אומרת אנרכיה תתקרר אהבת רבים, אבל המחזיק מעמד עד קץ הוא יבשע. ובשורה זו של המלכות תוכרז בכל העולם לעדות לכל הגויים, ואחרי כן יבוא הקץ. (אומר 12 стиха, по причине умножения беззакония во ההסתכלות ואת любовь. претерпевший же до конца спасется. И проповедано будет сей Евангелие Царствия по, всей, Вселенной, во свидетельство всем народам, и тогда придет конец. Какая связь всех этих слов? Мы мы говорили уже про возвращение Иешуа. Для того, чтобы он взял обратно принадлежащее ему царство. И он сказал, что до его возвращения будут очень много проблем и страданий. Будут войны и военные слухи. מגפות ורדיפות רעידות אדמה מחלות נוראות סביר להניח אפילו יותר גרוע מקורונה וגם רדיפה נגד המאמינים קשה לקרוא את זה וכמובן הוא אמר שהאהבה של ערבי יתקרר. אז אני שומע משהו בתוך המילים האלה. אני מרגיש שהוא אומר חבר'ה Я слышу, что он говорит нам, «Ребята, не позволяйте, чтобы ваша любовь охладела. Наоборот, это время возогреть вашу любовь. «Такироти. Узнайте меня, приблизьтесь ко мне и сосредоточьтесь на мне. Я буду вести вас. אמר לפני זה בפסוק שש, שימו לב, אל תבהלו, כי צריך להיות הדבר הזה. קל להגיד, אדון. לא אבל הוא מבין אותנו. חבר'ה, אל תשכחו! נזבבה איתי הוא מכיר אותנו בפנים ובחוץ הוא יודע כל צעד, כל מה שברא הוא רוצה לחזק אותנו ולעודד אותנו ולהכין אותנו לימים הבאים זה כבר קשה Это уже сложно. Но я вам извиняюсь, но скажу, что будет, будет хуже. Я вам что э, Это Для нас уже это кажется через и Мы хотим, чтобы это закончилось. Но у нас есть особое призвание. Это то, что написано в 14 стихе. Давайте еще раз послушаем.

כלומר, יש לי מה לתת עכשיו. כן, אני דואג על עצמי, על המשפחה. די, אבל יהושע אומר, אני רוצה למשוח אתכם כדי להביא את הבשורה בזמן הזה. יחד שפעמז את וס לטבוש את בבמגלי, כן, לנסתי את איוונגליה דקנסה סווידה. פעמזץ, נכון. אז זה לא, זה לא אומר שכל אחד חייב להטיף. לפעמים אני לא יודע מה להגיד לשכנים שלי? אבל הם גם רואים את ההתנהגות שלי. יותר מוקדם במטי, פרק חמש ופסוק שש עשרה. אתם יודעים את הפסוק הזה. כך יאר נא אורכם לפני בני אדם.

Ободрять, לעזור לאנשים. פמגאט דורגים לודים. חבר'ה, זה זמן לפתוח את העיניים שלנו. Глаза, לראות מה קורה מסביבנו. ווידיץ שתופרס חויט בקרוק בחודש שעבר עכשיו. Месяце, כמה שבועות. Недель, בשני בתים בתוך הבניין שלנו. בן זוג ובת זוג של שני זוגות נפטרו. זה לא שאנחנו מכירים אותם כל כך. אבל באנו, באנו למשפחות. אני וקוני. ולא ידענו בדיוק מה להגיד. אתם יודעים, באמצע אבל זה מילים... Вы знаете, что во время такого горя ты не знаешь, какие слова сказать. Но мы просто пришли, чтобы разделить их боль, чтобы немножко их утешить. Я говорю сейчас для нас. Это время показать добрые дела. Среди Израиля.

יש לנו אנשים מסביבנו שצריכים את העידוד שאנחנו מקבלים מאלוהים מחשבה אחרונה ישבתי בשולחן כתיבה שלי לפני כמה ימים חשבתי על כל הבלגן בעולם ופתאום כאילו בא לי איזה מין И вдруг ко мне пришло такое, такое понимание, можно сказать, откровение, что мое удовлетворение и моя радость не связаны с тем миром, который вокруг меня. Потому что я гражданин другого царства. И даже когда вокруг меня нет надежды, есть надежда в моем сердце. Потому что я знаю, кто придет. Я знаю, что придет его царство. И это причина, по которой он сказал нам именно так. И нам нужно возобновить שהוא לימד אותנו תעבור מלכותך אדוני בארץ כמו שבשמיים אנחנו צריכים אותך אני אפילו משוכנע שהוא לא יחזור עד שמספיק מאיתנו נגיד את המילים האלה תבוא מלכותך אנחנו צריכים אותך זה הזמן ובסוף כתוב גם ב-24 של מתי פסוקים 30 ו-31 אז יראה אות בן האדם בשמיים, ואז יספדו כל משפחות הארץ, ויראו את בן האדם בא עם ענני השמיים בגבורה ובכבוד רב, והוא ישלח את מלאכיו בשופר גדול, ויקבצו את בבחיריו מארבע ארוחות מקצות השמיים עד קצותם. Тогда явится знамение Сына Человеческого на небе, и тогда восплачут все племена земные, и увидят Сына Человеческого, грядущего на облаках небесных, силою слабую великую, и пошлет ангелов своих с трубою громогласную, и соберут избранных Его от четырех ветров, Аллилуйя. от края небес до края их. Аллилуйя! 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 זה הזמן להתעודד, äh, חבר'ה. את <coughs> עברי מדתבוש אדם הבדריצה. זה הזמן להגדיל את הציפייה של החזרה של ישוע. <coughs> обновить нашу надежду на возвращение Иешуа. Если бы все было хорошо и прекрасно, то зачем нам было, для нас было бы так важно, чтобы он вернулся? Но я начинаю понимать, <coughs> что это очень важно, <coughs> что мир не может продолжать таким образом. Но он призывает нас сейчас. Во-первых, Adon, укрепиться в Господе, как Давид в то время, когда ему было сложно Во молиться и взывать к Богу, как сделал Иона из тьмы so и из чрева кита, в котором он находился. И третье, терпеть до конца, держаться. Это приносит славу самому Господу Ишуа. Если я говорю, все, я уже не могу больше продолжать, для меня это Слишком. Это не приносит славу Иешуа. Я даже в своей слабости, я должен э, дать ему почтение. И я могу благословить его. Давайте мы помолимся. Отец наш небесный. Мы нуждаемся в твоей помощи. Без тебя мы не можем продолжать. אנחנו רוצים להתעודד. (צחוק) את רוצים להתחזק. (צחוק) ולכן אנחנו קוראים אליך. (צחוק) מתפללים אליך. (צחוק) שאתה תעזור לנו להחזיק מעמד עד הקץ. (צחוק) תעזור לנו אלוהים. (צחוק) להביא לך תענוג עכשיו. (צחוק) בדיוק בזמן קשה. זה הזמן שהאמונה שלנו верה, באמת במבחן ואנחנו רוצים לעבור את המבחן הזה ולהביא טוב לאחרים מסביבנו нас, на בשם יהושע. אני מאוד מקווה שהבאנו לכם Я очень надеюсь, что мы могли привести, принести вам немного ободрения и укрепления и надежды. Большое спасибо. Вас люблю.